שלום לכל קוראי אתר טיג'י ספוט, אני איתי מקמל, היום אנחנו עם סוני אקספריה Z, מכשיר הדגל, ספינת הדגל של סוני, אחד הגדולים שהחברה השיקה לאחרונה, גם בעולם וגם כאן בישראל. הוא מגיע עם מפרט חזק מאוד ועיצוב מאוד שונה מהסטנדרט של סוני במכשירים הקודמים. אתם יכולים לראות עיצוב מאוד ריבועי, קצוות יחסית חדים ולא מעוגלים. מדובר כאן במכשיר עם מסך מגע 5 אינץ' Full HD, ולראשונה גם מסוני ומהיצרניות הגדולות יש כאן חסינות למים בתקן IP57, וזה אומר שניתן להכניס למים ואפילו להרטיב אותו עד לגובה של 1 מטר בלי שיגרם שום נזק. את הווידאו שעשינו בבדיקת המים תוכלו לצפות בסקירה שבהמשך. מבחינת כפתורים וממשקים, יש לנו כאן את כפתור שליטה בעוצמת השמע וכפתור הכיבוי והדלקה בדופן ימין. כיסוי גם הוא עמיד למים, אתם יכולים לראות את, תכף את הגומי מסביב, זה הכיסוי לכרטיס הסים, המיקרו סים. בדופן השמאלית יש לנו מגעים לחיבור עמדות מולטימדיה, חריץ למיקרו SD ומעליו חריץ למיקרו USB, גם הם עטופים בגומי למקרה שלא יחדור מים. ניתן לראות בגבו מצלמה 13 מגה פיקסל עם צילום וידאו פול HD ופלאש לד, ובחלק העליון כניסת האוזניות 3.5 מילימטר. קצת על המפרט, מדובר כאן במעבד מרובע ליבה, סנאפדרגון S4 של קואלקום, עם זיכרון 2 ג'יגה רם, יש לו יחסון פנימי 16 ג'יגה, וחריץ הרחבה כמובן מיקרו SD כפי שראינו עד 64 ג'יגה. מערכת ההפעלה כאן היא אנדרואיד 4.1, כבר אתם יכולים לראות את מסך הנעילה, כאשר ממנו ניתן להגיע במהירות למצלמה או לנגן המוזיקה, ובר ההתראות העליון שזמין גם הוא. יכולים לשים לב, מדובר כאן ברום עברי מלא, זה אומר שהכל מיושר מימין לשמאל, כך גם הפכו את בר ההתראות העליון, כל האייקונים זזו שמאלה, עניין שצריך כמובן להתרגל אליו. יש לנו כמובן מספר מסכי בית, ניתן להוסיף אייקונים וווידג'טים שונים. סוני הציגה את זה, שינתה מעט הממשק בצורה יותר נעימה ונוחה לעין. יש לנו גם כאן מספר אפשרויות, לדוגמה אם נבחר תחת כלים, יש לנו מספר ווידג'טים וכלים מהירים כמו כיבוי והדלקה של קישוריות שונות. אותו דבר יש לנו תחת דוגמה שעונים, יש לנו כאן מספר גדול מאוד של שעונים, מרוכז במקום אחד, וכך שאר הווידג'טים. יש גם כאן אפשרות לשנות את הממשק, ממשק המערכת, יותר נכון התים, בצבעים שונים, מוכן מראש, ערכות מוכנות, שניתן לבחור מהם. בר ההתראות בסיסי למדי, מאפשר אבל לכבות ולהדליק קישוריות שונות, ומאפשר לנו גם גישה לכפתור ההגדרות. בחלק התחתון יש לנו 4 אייקונים שניתנים להתאמה, וגישה למגירת האפליקציות. אלו האפליקציות המגיעות בסטנדרט יחד עם המכשיר. אין כאן יותר מדי, הוא לא מועמס באפליקציות, ניתן לסדר את זה לפי סדר ה-ABC, א'-ב', לפי הותקנו לאחרונה, או לשנות את ההתאמה כרצוננו על ידי גרירה של האפליקציות בצורה הזו. אם כבר שמתם לב, אין כאן כפתורים בתחתית המסך, אלא כפתורים מוטמעים כחלק מהממשק. כפתורים לרוב מופיעים באופן קבוע, תלוי באפליקציה כמו הווידאו ומשחקים שהם נעלמים באופן אוטומטי. פיצ'ר חדש שסוני הוסיפה בממשק כדי לחסוך בחיי סוללה, ניכנס לתפריט ההגדרות, ניהול צריכת החשמל, נמצא כאן אפשרות לראות את כמות הזמן המשוער שנשאר למכשיר עוד לעבוד, ומספר אופציות כדי לחסוך במצב הסוללה, כמו לדוגמה מצב הסטמינה,
מאפשר לנו בעצם לחבות את הקישוריות כאשר המחסך כבוי, זאת אומרת הוא מחבא את כל התהליכים העובדים ברקע בתקשורת הרשת החוצה, ורק כשמדליקים את המסך הוא מפעיל אותה. יכולים לראות את השינוי בין יום ו-18 שעות ל-3 ימים. פיצ'ר שימושי למי שרוצה לחסוך בחיי סוללה. סוני גם שדרגה את תפריט מנהל המשימות. ניתן לראות בצד ימין את המשימים האחרונים שהפעלנו, לסגור אותם או לפתוח אותם מחדש. ובתחתית יש לנו מיני אפס, מעין אפליקציות מיני קטנות שמופיעות על המסך ומאפשרות לנו גם לעבוד ברקע וגם לעבוד איתם במקביל. ניתן לשנות את המיקום שלהם כל זמן שנרצה, לגרור אותם ממקום למקום ולהמשיך לעבוד, לדוגמה לצפות בסרט או לגלוש באתר אינטרנט. ישנם מספר מיני אפס שניתן להוריד, הנה זו מיני אפס שהורדנו של מצלמה. יכולים לראות, נרים את הטלפון, יכול לראות שהמצלמה פשוט עובדת ברקע. ניתן לצלם כמובן ולהזיז את האפליקציה ממקום למקום ופשוט להמשיך לעבוד ברקע. פיצ'ר חביב ויכול להיות מאוד נוח במצבים מסוימים. עוד אופציה של כתיבת הערות ותוספת של טסק מנג'ר שהורדנו גם כן מהאנדרואיד מרקט, מציג לנו את מצב הביצועים של המעבד והזיכרון. ממשק הטיימסקייפ הוותיק סוני החליפה בסושיאל לייף, אפליקציה המרכזת לנו עדכונים מרשתות חברתיות, RSS, אתרי חדשות, במקום אחד נגיש ונוח. ניתן לראות כאן את העדכונים שלנו האחרונים, כאן חיברנו את חשבון הפייסבוק שלנו לקבלת עדכונים. ישנו מספר גדול יחסית של שירותים, מהם ניתן לקבל את הסטטוסים והמידע האחרון. כאן ניתן להוסיף, לדוגמה ניכנס לאחד הסטטוסים שלנו בפייסבוק, אוכל לקרוא את הסטטוס, לעשות לייק וגם להגיב. דיברנו על המסך ואיכותו, כזכור הוא מספק 441 פיקסל לאינץ' פול HD. הדרך הכי טובה זה לבדוק דרך נגן הוידאו. נגן וידאו שמנגן לנו כאן עכשיו קובץ 720p באיכות גבוהה יחסית. ניתן קודם כל לראות את האיכות של המסך, אנחנו גם אפשר לראות יתרה מכך גם את הצבעים, יחסית צבעים מאוד טובים, גם ביום האיכות של המסך לא נופלת. אני רואה שגם בזוויות יחסית די מצליחים לראות בצורה טובה, שהמסך הוא באמת פשוט גולת הכותרת פה ומאוד מאוד איכותי. נעבור כעת לנגן המוזיקה, ווקמן. אפליקציה מאוד מסודרת, מציגה לנו את כל המוזיקה שלנו. ניתן לראות גם, אפילו יש כאן גישה לסטרימינג, שירות הסטרימינג הביתי שלנו. ניתן להזין למוזיקה ישירות משם. מוזיקה כאן מסודרת לפי אמנים או שירים. ניתן לחלק ולעבור בקלות בין שאר השירים. זה היה נגן המוזיקה, נעבור כעת למצלמה. המצלמה היא כאמור 13 מגה פיקסל עם צילום וידאו פול HD. יש לה גם מייצב תמונה ויכולת לצלם ב-HDR. תפריט ההגדרות נוח יחסית, אתם יכולים לראות אותו בחלק העליון, או לבחור אוטומטי, או נוכל להגדיר כאן מספר אפשרויות כמו צילום מהיר, HDR כמו שציינו קודם לכן. תחת ההגדרות ניתן לשנות את הרזולוציה, את הזיהוי חיוכים, פלאש וכמובן האיכות. צילום יחסית מתבצע בצורה מהירה למדי. נלחץ, ניקח לדוגמה תמונה לדוגמה, הנה נלחץ פשוט על הכפתור ונראה יחסית המהירות. נלחצנו וכבר זה יצלם ברקע ואנחנו יכולים להמשיך לצלם. איכות התמונה טובה יחסית, גם במקרו ניתן אפילו לראות
את הטקסטורה של הפד. בסך הכל האיכות די טובה, אתם יכולים לראות את הדוגמה המלאה בסקירה. ופיצ'ר נוסף וחביב שהוסיפו זה ה-Sense Me Slideshow, מאפשר לנו ליצור בעצם מהתמונות שיש לנו במצלמה מעין מצגת, מצגת יפה ומעודרת בשני קליקים של כל התמונות שלנו. נראה, נעשה כאן משהו לדוגמה. אמנם יש כאן רק תמונה אחת, אבל אתם ודאי יכולים להבין את הרעיון. כאן להתאים ולשנות את המוזיקה והמסגרת, כך שאפשר לעשות מזה משהו קצת יותר אישי, ולשתף כמובן עם חברים. טוב, זה היה מכשיר הסוני אקספריה Z, מכשיר גדול למדי, צריך להתרגל כמובן לגודל. חייבים לציין שהאחיזה לא מאוד נוחה. מי שמחפש טלפון גדול, מעין חצי טאבלט, ימצא כאן מבוקשו. מחכים קצת שהמחיר ירד ואז התמורה תהיה הרבה יותר כדאית. את הסקירה המלאה תוכלו לקרוא כאן באתר TGSpot, וכמובן עשינו עוד סרטונים בערוץ היוטיוב. אז תודה שצפיתם, להתראות.